אנחנו רוצים לעבור עכשיו אלייך, שרה בק, בחיכר הבימה. שרה. שלום, שלום, יונתן, תודה רבה. אנחנו כאן מכיכר הבימה, מתחילים שעה מעניינת. מתחילים. בחיכר הבימה בתל אביב, ואיתי יונתן דובוב, שלום. אהלן, אהלן, שרה. הבנתי שבזל שכל השמאלנים בירושלים, אנחנו באנו לשלט פה על תל אביב. כן, אמרנו, הם לא ישימו לב, טיק, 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 פעולת גרילה, ואנחנו כאן תוקעים יתד. נכון, שזה אחלה מקום אגב, אבל אתה יודע, בזמן שכל כלי התקשורת שם בירושלים מסגרים את ההפגנות, יש הפגנה, נראה לי, או התקהלות הכי חשובה שיש, וחוץ מאיתנו, אני לא רק אוכל הרבה כלי תקשורת פה שמסגרים את זה. הפגנה, דרך אגב, אנחנו כל הזמן עם המסכות, רק כשמדברים מורידים, וכאן נדמה שהם שומרים ממש על שני מטרים ועל מסכות, ויש לנו פה את אחת ממארגנות ההפגנה. עכשיו, זה לא הפגנה מסתבר, שלום לקרן קולניק. מה נשמע? בואי, תלך את המיקרופון. מה זה השלט הזה? בסדר, אז בדרך כלל אנחנו עמותה ששומרת מאוד על הקשר עם ניצולים שלה, אבל אנחנו קצת מזניחים את עניין התקשורת והעלאת המודעות, וכאן אנחנו עושים את זה בגדול. העמותה לעזרה מיידית לניצולי שואה קיימת כבר 12 שנה, וגם השנה אנחנו יחד עם ניצולי השואה חיים איתם את המציאות המורכבת הזאת. מה שאתם רואים כאן זה תחילתה של עצרת הזדהות עם ניצולי השואה ועם הקשישים שעוברים בשעה הזאת את התקופה הקשה ביותר שאפשר לדמיין. נכון, ומה את חושבת שחוץ מלעמוד כאן כעצרת הזדהות, הרי הקשישים אני מקווה לא נמצאים כאן. יש אחת שנמצאת, אלכסנדרה, שחוגגת יום הולדת 90. 90 עם איזשהו בלון מסביבה או משהו שמגן עליה באוויר בטוח? יש המון אומנים שהגיעו פה, מירי מסיקה, נכון, ראיתי מאיה דגן, ריטה אולי תגיע. אבל מה אנחנו צריכים לעשות? מה כל אחד ואחד צריך לעשות כדי שבאמת התקופה הנוראית הזאת, בעיקר עבור אנשים קשישים, ניצולי שואה ושאינם ניצולי שואה, שתעבור להם יותר בקלות? אז באמת זאת יום הולדת ה-90 של אלכסנדרה ממש היום, ואלכסנדרה היה לה מסר מאוד חד וברור. שהיא בעצם מקימת העמותה. לא. אלכסנדרה היא ניצולת שואה ב-90, שאנחנו בעמותה בקשר איתה כבר שנים רבות, והיא היה לה מסר חד וברור, היא אמרה, תגידו לי מזל טוב, ועם זאת אל תשכחו אותנו. זאת אומרת, מחר אנחנו נשאר פה באותה מציאות, ומה שאנחנו יכולים לעשות, כאלף כאזרחים במדינה הזאת, שמדברים כרגע אל הגורמים שהם המנהיגים שלנו, שהם המורה הדרך שלנו, להגיד שאנחנו פשוט לא עושים מספיק. גם המודעות של כל אחד מאיתנו, לא רק ביום השואה, לא רק בימים קשים, ולא רק בימים שאנחנו רואים סרטי שואה, אלא גם עכשיו להתחבר, לעקוב אחרינו בפייסבוק, לעמותה. ואפשר פשוט להתנדב, להיות בקשר טלפוני או לזום וכו'. יש גם ליווי פסיכולוגי, נכון, של העמותה. העמותה היא ממש המעטפת, לפעמים היחידה, של כ-5,000 ניצולי שואה, ואנחנו כל יום מוסיפים עוד ועוד למאגר. ניצולי שואה שגם אנחנו מסייעים להם באוכל, גם במנות חמות בשבת, גם בקשר אישי איתם, מבקרים אותם, ועכשיו בחודשים האחרונים, כשאין ביקורים, גם שיחות טלפון, יש לנו גם קו חם שיודעים להתקשר, וגם יש לנו פסיכולוגים שעושים איתם שיחות טלפון יום וזה יום. וזה הטלפון היחיד לפעמים שמקבלים משך כל השבוע או השבועיים. ממש ככה, איזה... ממש מה מספר קו חירום שלכם, מי שרוצה? אנחנו נעביר לך את כל הפרטים. העמותה לעזרה מיידית פשוט נכנסים. אבל כבר עכשיו אני אומרת לכל מי שיושב וצופה בנו בבית, העמותה לעזרה מיידית לניצולי שואה, בדף הפייסבוק שלנו, רק תכתבו לנו הודעה, אתם כבר תדעו איך אתם יכולים לעזור, יש כל כך הרבה מה לעשות, באמת. תודה וזה רבה. וזה לא קשור לימין ושמאל, ולא קשור לביבי, לא, לא ביבי. זה, יש זה, לנו זה כל באמת... כך הרבה ממשותף. שרה, זה באמת, איך זה עם ישראל האמיתי, לא מה שמראים בתקשורת. ואני שמח שיצאנו דווקא לשדר עכשיו, כשיש מאחורינו את ההתקהלות הסופר חשובה הזו, וכל הכבוד לכם. עצרת הזדהות. קרן. תודה רבה, סחתן עליכם. אוקיי, אנחנו רוצים להראות לכם שני ציוצים בהקשר של המחאה הזאת, מחאת השמאל, שפורסמו בימים האחרונים. הציוץ הראשון של אופיר טובול, אתם רואים את זה כבר? רואים את זה? הנה, אופיר טובול בעצם מצייץ, מצטט את יונתן גפן, שאומר, ליבי עם הילדים שנולדו פה ב-1990 והלאה, הייתי מאוד ממליץ להם להיוולד ב-47, כמוני למשל, במדינה שהייתה נס, בארץ בלי ליכוד ובלי כיבוש ממאיר וקולוניות.
כותב אופיר טובול, נגמרו לי המילים, האמת. אולי לך יש כמה מילים על זה? אני אגיד לך משהו, כל התזה של השמאל, שכל דבר שמתחיל ונגמר במדינה קשור לכיבוש, אני חושב שלא כדאי דווקא לקחת את הכל על הנושא הזה, והיהירות הזאת היא שארץ בלי ליכוד. בואו, הליכוד קמו היום, 30... לא, היה כל כך כיף ב-47 כשלא היו כאן מזרחים. שלא היה מזרחים, שלא היה פה... שהיה סתימת פיות בית, אני באמת מסתכל על זה, ההרגה של מפאי של פעם, עדיין אנשים חיים בינינו, עדיין כאילו, הם בתוך תקופת מפאי, איך פעם, אולי נעשה את הבקס האדום אולי. אבל אנחנו צוחקים ונורא נורא צינים, אבל יש בזה כל כך, כל כך איזו חשיפה, הורדה של המסכה לרגע, של כאילו איזו מחאה כלכלית בסוף, זאת, אנחנו רואים הרבה, לא, אני לא רוצה להכליל, אבל הרבה מאוד אנשים שמרגישים ש... הם גנבו לנו את המדינה, ואנחנו נחזיר לעצמנו את ישראל, האי שאנחנו אוהבים, והישראל האי היא נטולת כל מיני... לפחות הוא לא רצה לחזור ל-77, כי יש כאן איזושהי תחושה לפעמים, בעת אני מניח שרה, שהשמאל חושב שהם הגיעו לפני 77, היה פה נפלא ונהדר, ואז בבונים תפסו את השלטון. כן, בדיוק. ואנחנו צריכים לפעול. אגב, גם היום, כל ההפגנות של היום, זה מאותת חשיבה. יש הרי ציוץ, נכון, ציוץ הבא שאנחנו נראה. בבקשה. ציוץ הזה של אודי הרשלר ממכינה קדם צבאית תבור, והוא מראה לנו את השלטים מההפגנה אתמול, והשלטים הם כאלה, בסוף הטובים מנצחים, כאילו יש את הטובים ויש את הרעים. עוד שלט זה מיטב המוחות מוחות, כאילו כל הבנות המוחות מוחות, והוא אומר, ואני ממש חושבת שבצדק, כל עוד אתם תחשבו שהצדק רק אצלכם, שאתם מיטב המוחות, שיתפלק לכם כל הזמן היהירות הזאת, לא תצליחו לשכנע, פשוט תנסו להסתיר את זה. אני יודע גם מי שראה כל מיני אתרים וכו', הרי היה, איך מציגים? יש תמונה אחת שכל חבר שעושים מדיטציה כמובן, מחכים פרחים ממש, נוער הפרחים של 1980, ומצד שני כמובן, מי הרעים בסיפור? פעילי לפמיליה, כל הימנים שכל היום תוקפים וכולי, וההצגה הדיכוטומית הזאת עושה עוול, ולא סתם מה שרואים, הרי אנחנו מסתכלים על המצלמה, הפריזמה שלנו נורא צרה, אני לא יודע כמה אתם רואים מאחורינו, וככה גם רואים, זה שעכשיו רואים המצלמה, הרבה אנשים בירושלים, זה לא בהכרח כל העם או רוב העם, ואפילו לא חלק גדול מתוך העם. זה ברור שזה מקבל ווליום היסטרי ופימפום רציני בכל ערוצי הטלוויזיה, ואנחנו עכשיו נעבור... לרן רזניק, פרשן בריאות בכיר של ישראל היום, שלום. אהלן. אז איתך אנחנו רוצים ככה? זהו, אנחנו כל הזמן עם המסכה. אז אתה תקבל את המיקרופון, אני אעביר לך כל פעם, אנחנו לא נעביר מיד ליד גם מהבחינה הזאת. אשכרה גם את הספוג. כן, להכל יש פה ריח של אלכוהול, כי אני חיטאתי את זה לפני כן. והנה אני עם המסכה בין לבין, אנחנו שמים אותה, ואנחנו גם באוויר הפתוח. כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, אנחנו לא מזלזלים בהנחיות, וכמובן שעל פי הוראות משרד הבריאות, גם ברעיונות אפשר להוריד את המסכות. ועכשיו אני רוצה לשאול אותך קודם תמונה של מספר הנבדקים בשלושה ימים האחרונים, סוף השבוע, היו דיווחים די מטרידים על מספר הנפטרים, זה כמעט 30 איש בשלושה ימים, נכון? בואו נתחיל. קודם כל, מספר הנדבקים המאומתים החדשים הוא היום, ב-24 שעות האחרונות, הוא כ-620, וזה מספר נמוך כמעט בחצי מהמספרים שאנחנו רגילים אליהם מדי יום בשבועיים האחרונים. וכשנתניהו ופרופסור גמזו התייחסו היום במסיבת העיתונאים לירידה בהידבקויות בישראל, או לציפייה לירידה, הם התייחסו גם לנתון הזה שמעורר תקווה. עכשיו, אי אפשר לדעת, תמיד בימי ראשון יש פחות נדבקים, כי יש פחות בדיקות בשישי שבת, אז לכן צריך לחכות כמה חצי? ימים. אבל כמעט חצי? כאילו זה... לא יודע, צריך לחכות כמה ימים כדי לראות עד כמה זה משמעותי. עכשיו רגע, בוא נעבור לנתון אחר על מספר הנפטרים. ואחל ממוצאי שבת שעברה עד מוצאי שבת אתמול, נפטרו כמעט 70 חולים, כמעט 70 חולים. ממוצאי שבת שעברה, בשבוע. כן. Okay. כמעט 70 חולים, זה המון, יש פה הרבה מאוד ביום, כשהסי היה 14 ביום. עכשיו יש דיבור על זה... בעלייה מתמשכת בחולים הקשים ובמתים. אוקיי, יש דיבור על זה למה משרד הבריאות לא מפרסם את השמות, למה אנחנו לא יודעים מי עומד מאחורי זה, אולי זה היה עוזר לנו גם להיזהר יותר וכו'. אני היום שוחחתי עם פרופסור יונתן הלוי משערי צדק, שאומר מצד אחד, אני לא מתייחס לזה בשום פנים ואופן כמו שפעת, זה הרבה
יותר חמור. מצד שני, רבים ממי שנספר כנפטר, נפטרו עם קורונה ולא מקורונה. בן אדם שהיה כבר חולה והיה לו גם קורונה. אני לא מסכים עם פרופסור הלוי אפילו למילה אחת שהזכרת שהוא אמר. קודם כל, אני לא יודע אם יש דיבור, אז ברשותך, אני לא אכפת לך שאני אקח קרדיט גם לעצמי, לא רק לעצמי. אז אני פרסמתי ביום שישי מאמר, תחת הכותרת לא סופרים את המתים, שהתייחס לכך שבגל השני או בגל הנוכחי, אנחנו לא סופרים את המתים. לא סופרים אותם במובן שגם לא מחשבים אותם, וגם לא סופרים אותם תקשורתית וציבורית. למה? לפני הלמה אני אגיד כמה זה חמור, ודווקא שרה התייחסה לזה, מפני שהרי כל הפעולות שעושה מדינת ישראל וכל העולם כולו נועדו לצמצם התפשטות, מתים, חולים וקריסה של מערכת בריאות. אז כך שלעניין הזה של ספירת המתים והתייחסות אליהם ולראות אותם, יש משמעות ממש במאבק על המגפה. אפרופו הצורך לציית דווקא בישראל, אבל אתה יודע שכל מת יש פה מאוד משמעות. עובדה שלא. זה מה שקורה אבל בגן השני. לא, שאלת אותי למה. איך אתה מסביר את זה, אבל... שאלת אותי למה, אבל זאת העובדה. אני אגיד לך יותר מזה. אני פניתי בסוף שבוע שעבר לדוברי בתי חולים שיעזרו לי להגיע למשפחות. הרי איך אני יכול להגיע למשפחות? או איך עיתונאי יכול להגיע למשפחות? וכולם נתנו לי משפחות מהגל הראשון, מאפריל, ולא מעכשיו. למה? אני חושב שנוצרה איזושהי אטימות... אני מסביר, זה הסבר חלקי. נוצרה איזושהי אטימות של מערכת הבריאות, הם מטשטשים את זה. שימו לב, שימו לב, התייחסתי לזה גם במאמר, כתב של ערוץ 20, שאל את פרופסור רוני גמזו בשבוע שעבר במסיבת העיתונאים, למה הוא לא מתייחס לנפטרים. הלל ביטון רוזן שלנו. נכון, נכון, והתייחסתי אליו באופן אישי, ומה ענה לו גמזו? לא ענה, פשוט דפדף הלאה והמשיך. זה ממש משדרים את זה, משדרים את האדישות. אבל מצד שני יש פאניקה, כן. שואל אותך, אם עיתון ישראל היום היה מחליט לפרסם עכשיו תמונות של 70 הנפטרים משבוע שעבר, היינו רואים תמונות של מבוגרים יותר, היינו רואים תמונות של בני המגזר הערבי יותר, כי יש איזו פריסה מסוימת של התחלואה? קודם כל, חבל שעיתון ישראל לא, לא מפרסם את תמונות 70 הנפטרים. אתה כתב שם. נכון, אבל אני אומר, ואני אתעלה באילן גבוה או לא גבוה, אבל בכל אופן אילן שנחשב גבוה, אחד השערים שיזכרו לדורי דורות הוא השער של הניו יורק טיימס, נכון? עם האלף נפטרים בשער של העיתון המפורסם הזה בגל הראשון. את שואלת לגבי כך, רוב הנפטרים מבוגרים, נתחיל בזה, וחלק גדול מהם הם כן עדיין, או בהמשך לגל הראשון, מהקהילה החרדית. אבל so what? ועם מחלות רקע גם. אבל, אז רגע, אני רוצה לדבר על המחלות רקע. אני, בתור מי שליווה משפחות מהגל הראשון, וגם בגל השני, אני יכול להגיד לך ש... גם אלה שנפטרו עם מחלות רקע, ורובם עם מחלות רקע. עכשיו, מה זה מחלות רקע? זה לא איזה... זכותם לחיות, בואו, זה לא... לא, לא, אבל אם עכשיו אני שמעתי על מישהו שהגיע לבית חולים, עשה תאונה, הגיע לבית חולים, גילה שיש לו קורונה בבדיקה בבית חולים. אוקיי, זה שוליים. עכשיו, אם חס ושלום, הוא היה נפטר, כן? האם הוא נפטר מתאונת דרכים או מקורונה? איפה אני סופר אותו? מחלות הרקע הן מחלות שיש ל-85% מאזרחי מדינת ישראל מעל גיל 60. לחץ דם, סוכרת, לכולם. מחלות לב, יש את זה ל-80%, אגב, אני אומר 80% כדי לא להגיד 98% מאזרחי מדינת ישראל, אז זה לכולם יש. עכשיו, כל מי שאני מכיר שנפטר מקורונה, או רוב מי שאני מכיר שנפטר מקורונה, היה יכול לחיות עוד חודשים ושנים רבות. אז מספיק להגיד את זה, אני חושב ש... אני מסכימה איתך מאוד, נכון? אנחנו צריכים לסיים, ואני רוצה להתייחס לכתבה שפרסמת היום, בנושא סל הבריאות, כן. מאבק של חולי סיסטיק פיברוזיס שאומרים, שוב, אנחנו בקבוצת סיכון, ולכן מאוד מאוד חשוב שישרו תרופות שלנו, כיוון שאנחנו כן. באמת עלולים להיפגע. אז חולי הסיסטיק פיברוזיס, מחלה תורשתית קשה מאוד, מחלת ריאות קשה, נפטרים בה בגיל מוקדם, עוברים השתלות ריאה, וגם אז לעתים נפטרים בגיל מוקדם, והם דורשים תרופה חדשה, עולה מיליון שקלים בשנה לסל, והם פנו, ואני אגיד את זה במשפט, לפרופסור רוני גמזו, הרי הוא לא ועדת הסל. אגב, הוא היה יושב ראש ועדת הסל, אבל הוא לא לא מקנה באנשים שנמצאים בוועדת סל הבריאות, זה באמת... לא, אבל שנייה, הוא לא ועדת הסל, והם אמרו לו, ויש בזה משהו נורא מעניין, כי זה מנרמל מלשון נורמלי את הקורונה. הם אמרו לו, יש קורונה, אנחנו מועדים לפורנות בקורונה, ואנחנו רוצים את התרופה הזאת, ואני משוכנע שלקראת דיוני ועדת הסל בספטמבר, יגיעו גם חולי הלב, הסוכרת, אגב, גם ההשמנה האחרונית, כי גם לזה יש תרופות. כל המחלות רקע יגיעו. ויגידו, תנו לנו את התרופות האלה, כי הן מגינות על
עלינו מקורונה. טוב, ואז אנחנו נכנסים ללופ התקציב, יאושר, לא יאושר, כל הדבר הזה. רן רזניק, תודה רבה שהיית איתנו. בלי ששמנו לב, יש פתאום הופעת תרבות. זאת אומרת, אני לא זוכרת... הפגנת תרבות. הפגנת תרבות. הפגנת יום הולדת לאלכסנדרה בת ה-90. זאת שיטה. שעכשיו מירי מסיקה שם, נראה לי, על הבמה. תסתכלו כמה אנשים יש כאן. איזה מדהים זה. זה הפגנה שבאמת אנחנו צריכים לראות. רגע, אני לא כל כך בטוחה שזה מדהים. יש פה יותר מדי אנשים. יש כאן משטרה ששולטת על זה. אנחנו מרחוק לא רואים אם זה 2 מטר או לא. נראה שכן, אבל... בוא נגיד ככה, אם זה ההפגנה הזאת או ההפגנה של בלפור, אני מעדיף את ההפגנה הזאת עשרות מונים. כן, אבל אם זה החתונה של, של זוג שמתחתן השבוע בטו באב ב-20 איש בלבד, כי יש חוקים ואחרים יכולים להתקהל, זה להפגנת תרבות יום הולדת, אז תעשו הפגנת חתונה. או הפגנת תפילה אולי, אולי הפגנת מנחה, הפגנת ערבית. נכון, הפגנת זה. נכון, אפשר לעשות גם הפגנת. במקום ללכת ברחוב ולצעוק, מנחה, מנחה, תצעקו, הפגנה, הפגנה. נכון. יאללה, אנחנו הפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. אנחנו חוזרים אליכם, מורידים את המסכות כדי שתראו אותנו במסכים. אני הייתי בפרסומות עם מסכה, לא לדאוג, לא לדאוג. כן, כן, ומצטרף אלינו עכשיו ישראל כהן, פרשן פוליטי, שלום. ערב טוב, ערב טוב. ערב טוב, בואו נדבר על מה שקורה בכנסת. כרגע, ממש בדרך שמעתי את אורי מקלב, חבר כנסת מיהדות התורה, שאומר מבחינתנו, לא אכפת לנו תקציב חד שנתי, דו שנתי, אנחנו רוצים, העיקר... שהממשלה הזאת תמשיך ושיהיה תקציב כלשהו, ואני מניחה שזה גם קשור לנושא הישיבות שרוצים, אז בוא תעשה לנו סדר. נכון, אז... אני מחזיקה. אוקיי, אז תראו, בעצם בנושא הזה של התקציב, יהדות התורה וש"ס תקועים בין כחול לבן לבין נתניהו, והם, צריך לזכור, באיזשהו מקום היו אדריכלי ממשלת האחדות הזאת, או לפחות נתנו לה פוש ודחיפה רצינית. בלוק הימין. כן, גם אריה דרי שבזמנו התערב מול גבי אשכנזי, גם אנשים אחרים שפעלו מול בני גנץ, אפילו איזה סוג של ערבות, אני לא יודעת כמה היא קיימת היום, כי בשבוע שעבר הם כעסו על כחול לבן על ההצבעה שלהם. זה היה דרי יותר שנתן את הערבות. כן, ערבות שבסופו של דבר בני גנץ יכהן כראש הממשלה ויעבור אליו לחליפי ראש הממשלה האמיתי. אבל מה שחשוב להם זה באמת כמו שציין צרה, העניין הזה של תקציב הישיבות זה ממש אקוטי, בגלל שאם עכשיו הממשלה נופלת, אין את כל התקציב של 2020. למה? אבל יהיה 1/12, לא? זאת אומרת, זה מה שאני מעריך, שזה לא מה שיפיל את התקציב הישיבות, זה לא מה שנלך לבחירות עליו או לא, או שכן. לא, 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 זה הרבה יותר מורכב ממה שאתה חושב. כבר היה כעס גדול אצל האדמו"רים, אצל ראשי הישיבות, בחורף שעבר, בחורף שהיה לפני תחילת הקורונה, על זה שאין התקציב תקוע. עכשיו הכעס הוא הרבה יותר גדול, והדחיפות והנחיצות היא ממש... החרדים הסכימו לחבור גם לבני גנץ ולפיד נתניהו בשביל תקציב הישיבות? אני לא יודע, אני לא חושב, כי מה פירוש בני גנץ? זה לא שעכשיו חוברים לבני גנץ ויש איזושהי ממשלה חלופית בראשותו, ואני לא חושב שעומדים שם, והחרדים כן נאמנים לנתניהו וכן רוצים שנתניהו ימשיך ולפחות בתקופה הזאת הם איתו לגמרי, אבל הם רוצים שתקציב יעבור. תקציב של נתניהו, טוב, תקציב של בני גנץ. אנחנו בהמשך נדבר על ההיבטים הכלכליים של התקציב, אבל אני רוצה לשאול אותך על זמן אלול הממשמש ובא, יצאו עכשיו לבין הזמנים, מה שנקרא בין תשעה באב לאלול, ולא ברור בכלל איך חוזרים, וגם יש הרבה מאוד בני ישיבות שרוצים להגיע מחוץ לארץ לכאן, דבר שעורר הרבה מאוד ויכוחים. ונושא נוסף זה הנסיעות לאומן. בוא תעשה לנו סקירה. הוא הטוב שלא שאלת אותו על כל הנושאים. ומה עם התרומות מחול? כל הדוסים. מה הסיפור שלכם הדוסים? אז באמת נגעת בהרבה נושאים. תראי, הנושא של אומן, יכול להיות שיפטר, יכול להיות שלא. ודאי לא יוכלו לנסוע באותם סדרי גודל שאנחנו רגילים בכל שנה. אצל חסידי ברסלב יש איזה משהו נפשי, פנימי, שלפחות חלקם חייבים להגיע לציון. אני מאמין שימצא איזשהו פתרון ביניים. אני מאמין גם שיהיו כאלה... מה פתרון ביניים? הם יעשו במשיבוש, אני לא הבנתי. לא, לא ביניים, שיגיעו לאומן, אבל יהיו בבידוד מסוים. אנחנו יודעים מה קורה באומן, הרי מי שבראש השנה קשה. נכון, נכון, אני מסכים איתך שקשה מאוד יהיה לאכוף את זה, אני לא בטוח... צריך לפה את שרה עם המשיבוש. אתה יודע, החסידים היו יוצאים עם עגלות, להגיע לאן שהוא, להגיע לרבי באיזה חצר, ולפעמים היינו נתקעים בדרך פה, אז...
פה נתקעו בשודדים, פונדק, אז הנה, עכשיו בשם שרי, סיפורי החסידים, איך הגיעו מישראל לאומן בלי מטוסים. אז היה קפיצת הדרך, אולי איזה קפיצת הדרך. לא, אז בסדר, אומן זה קצת נושא מורכב, אני מאמין שיפטר, אבל אני לא פוסל את האפשרות הזאת שבסופו של כמו שאתה אומר, זה קשה מאוד לעמוד. אוקיי, בני ישיבות מחול. בני הישיבות מחוץ לארץ, תראו, כן בנו להם מה שנקרא קפסולות ופרויקט מיוחד, שישבו עליו טובי המוחות גם של משרד הבריאות וגם של עולם הישיבות, אני חושב שזה חשוב מאוד לחרדים שהם יגיעו, צריך גם לזכור שבניגוד למה שיש בתקשורת השמאל, האנטי-דתית, שכל הזמן מדברים על רבבות בחורי ישיבות, תשמעו, הבחורי ישיבות האלה מכניסים כסף, כי הם מגיעים, ההורים שלהם סוחרים להם דירות, מי שבישיבות מיר וכאלה סוחרים להם דירות, ההורים עצמם לפעמים קונים לעצמם דירות כדי שהם יבואו בחגים ובזמנים כאלה. בסופו של דבר אני חושב שלהגיד שזה נטל או שזה סיבה לדחות אותם. אתה יודע מה הצביעות בעיניי? שיש כאלה שאומרים תפתחו את השמיים, אנחנו צריכים עסקים, אנחנו צריכים, אבל אז אם זה נוגע לבני ישיבות, לא, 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 פה אל תפתחו את השמיים. אני אומרת, בואו רק תהיו עקביים בסיפור הזה, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו אחד. זה נראה שלפעמים הקורונה מתנהלת ככה. שאמר קודם רן רזניק, שאם היינו רואים תמונות של הנפטרים מהשבוע האחרון, יהיו הרבה חרדים. גם זה דבר שדיברתי היום עם פרופסור הלוי, הוא אמר, דווקא זה לא נכון, יש יותר ממגזרים אחרים. ודווקא החרדים הקלטו את העניין וממש ממש מקפידים. נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, דיבר עכשיו על הסיפור הזה שמסכות, עם מסכות נמגר את המגפה. לא משנה, הוא דיבר על עוד צעדים, אבל שם דגש על המסכות. המסכות בציבור החרדי, תבואו לבני ברק, אני רואה פה בתל אביב, לא שאני רוצה לקטרג על אחרים, אבל בבני ברק המשמעת הרבה יותר גדולה. לסיום פסקת ההתגברות, ש"ס, יהדות התורה, תומכת, לא תומכת? ש"ס ויהדות התורה הביאו את פסקת ההתגברות למסע ומתן הקואליציוני, וזה חשוב להם לא פחות מלציונות הדתית, לא פחות מלאילת שקד ולבנט, אבל מה לעשות שהם קלטו שנתניהו נפל בתרגיל של סמוטריץ' כבר לפני שבועיים, והם נפלו בעקבותיו, ומה שהם רוצים עכשיו זה לעשות סטופ, אז הם אומרים מראש, אנחנו לא נתמוך בפסקת ההתגברות, היא חשובה לנו, אבל חשוב לנו היציבות של הממשלה, והיציבות של הממשלה זה מחזיר אותנו לתקציב הישיבות. איתו התחלנו. ישראל כהן, תודה רבה לך. מה נעשה עכשיו? אנחנו כנראה נלך לפרסומות. נתן פרסומות. נחזיר את המסכות. נעשית את המסכות ונהנה מאת האמיריטה שבדיוק עלתה פה מאחורה. אוי, הפסדתם. יש פה הפגנה תופעה. התקהלות. פרסומות. חזרנו עם התנועה הזאת של הסרת המסכות בשביל המסכים כאן בחיכר הבימה בתל אביב. יונתן דובוב, שלום. אהלן, אהלן. שוב שלום. כן, אנחנו חזרנו מפה. ואיתנו גלעד צוויק, ישראל היום, שלום. אהלן. אז אנחנו בענייני הפגנות, הבאנו קודם שני פוסטים שדיברו אלינו, אחד על השלטים המתנשאים של המוחות פה, הטובים ינצחו וכו' וכו'. כן. הוא בשוק, אתה בשוק על השלטים האלה, אתה רציני? אתה כתב את הטור שלם על זה שבעצם הרוב, הרי גלעד כתב טור בישראל היום על זה שמי שהסתבר שדמוקרטיה, אנחנו עד עכשיו חשבנו שדמוקרטיה זה מה? הכרעת הרוב, נכון? בקלפי, נכון, שוכרים, ומסתבר שיש אנשים שחושבים אחרת, לא? לא, אין לי בעיה עם הפגנות, זה בואו. לא, הפגנות זה בסדר, אבל כן, בבקשה. לא, קודם כל ברמה כזו, לפרצוף לכתוב בשלט, אני חכם, אני גאון, זה קצת פתט, אני חושב. מיטב המוחות, מוחות. מיטב המוחות, אוקיי. הבעיה היא שמיטב המוחות לא מצליחים לעשות את הפרויקט הראשי שלהם, זה להפיל את נתניהו ולשכנע את העם שהם נורא חכמים והם צריכים לשלוט. לא, מפילים במשטר דמוקרטי הולכים לקלפי, לא? סליחה, רגע, הפגנות זה דבר לגיטימי אפילו כדי להזיז לשלטון את הכיסא, והכל בסדר, זה בסדר גמור. העניין הוא שא' בעיניי, תוך כדי זה שהם אומרים כל הזמן נתניהו מסית, הם בעצם עושים הסתה פרועה כלפיו. החוסר אכיפה שוויונית גם של המשטרה, גם של בתי המשפט, גם כשמאיימים עליו לא חוקרים. אני אתמול הייתי בהפגנה בצהלה של שפי פס והחבר'ה של דרום תל אביב. כמובן ששם לא עשו לייב ולא סיקרו, אבל הייתי שם, ובאיזשהו שלב שפי ריססה
כתובת על הכביש, ועצרו אותה. ואני עכשיו, אם הולכים לבלפור, היא לא חסמה את הכביש, היא רססה כתובת על הכביש. הם חסמו, כן? כי כמובן שבפני השופטת חיות אתה צריך לחסום את הכביש, חלילה שלא להתקרב, כן? אבל גם, אגב, לא הייתה שום אלימות, ואף אחד בכלל לא עלה על דעתו לעשות דברים אלימים, אבל העניין הוא שהיא עשתה משהו שהוא הרבה פחות חמור ממה שאחרים עשו בבלפור. הרבה פחות חמור, בבלפור עושים... כן, אבל אני אומר, איריס עשה לבד איזשהו משהו, שמה כל... שזה השחטת דברים, אל תעשו את זה, זה לא בסדר, הכל בסדר. לא, כן, זה לא, אף אחד לא... לא אומרים שזה בסדר, זה מה שאני רוצה. כן, אבל ברור שהאכיפת חוק פה, כן, היא לא שוויונית, וזה עיקרון יסוד בדמוקרטיה. ברגע שאזרחים, החוק מוכל עליהם על פי העמדה הפוליטית שלהם, זהו, אין לך פה דמוקרטיה, זה שמאלוקרטיה. עכשיו, אתה יודע מה אני מסתכל תמיד גם על ההפגנות? הרי עכשיו, גם הכוח שמשטרה מפעילה, אני בוגע כמה וכמה הפגנות, אתה אומר שגם שרה, אני אולי גם אתה היית בכמה וכמה הפגנות, אם זה הפגנות של ימין, אם זה הפגנות של חרדים, אם זה הפגנות... הפגנות של האתיופים עם רימוני הלם והכל, ופה יש בקטזית, כולם צועקים גוואלד, כאילו זה לא מסיבת מים. עכשיו, יש גם, אני מסתכל על הסיקור של התקשורת, הרי היה פה, כמה הפגנות היו פה עכשיו? היה את ההפגנות של האוסיות, ההפגנות של החרדים, ההפגנות של האחיות, נכון, עשו שביתה שלמה, אף אחד לא התייחס, למעט, לא שלחו חצי כתב עם חצי מיקרופון בשביל לסקר, ואני הייתי, ראיתי את ההפגנות האלה, וברגע שיש, ושימו לב, אני אגיד לכם מה, אין לי בעיה עם הפגנות. מה הבעיה העיקרית שלי? שאני לא יכול להיכנס פה לקפה לנבר ולקחת עם טקווי משהו אחר. קריים מיניסטר, הרי אף אחד לא התייחס אליהם עד שפתאום הם התלבשו על הפגנות אחרות של עצמאים, ואז הפכו את זה. אגב, הם הרגו אותם. אין ברור, חבר'ה אין עצמאים שרוצים עכשיו, להביע קול, הם לא יכולים, כי מיד יקשרו את זה, כי הבעיה שבהתחלה, איך הם מושכים אותך? יש להם ארגון נורא מסודר, כי יש להם כסף. הם באים לאנשים, אומרים להם, חבר'ה, יש לנו פה שלטים, יש לנו פה אנשים, יש לנו אוטובוסים, אז אנחנו, בואו נעזור לכם. איך אתה יכול להגיד לא? אבל אז הם כבר משתלטים לך, בהתחלה הם אומרים, לא, אנחנו רק רוצים לעצמאים, רק רוצים לדאוג ל... אבל זהו, הם תופסים אותך, ובזה זה נגמר. בהמשך, עוד מעט. מבחינת העצמאים, אין עכשיו מבחינה תקשורתית, טוב שלא הקימו שם ערוץ 12-13, עמדה שידור קבועה. הם לא צריכים להקים, הם נמצאים שם כל הזמן. גם ההזדהות של הכתב זה לפעמים כאילו אחד מהמפגינים. זה לא לפעמים אולי, זה בדיוק זה. זהו, אז זה גם קורה, אבל רק צריך להוריד את המסכה, זה מה שאני מרגישה. כלומר, להגיד כל הזמן שזאת איזו הפגנה על המצב הכלכלי, או הפגנה על הדמוקרטיה, בואו. חייבים לשקר, אחרת איך אתה תמשוך את אנשים, איך תמכור להם מצג שווא? חייבים לשקר ולהגיד, לא, מה פתאום, זה א-פוליטי. לא זוכר מי אמרה היום, זה לא פוליטי, זה פרסונלי. נראה לי אורלי ברלב, היא אמרה, זה בכלל לא פוליטי, זה פרסונלי נגד נתניהו. כאילו, נתניהו זה אדם פרטי, לא מישהו שבחור יודעים... בו. זה פשוט מדהים, זה ממש שפה אורליאנית של לקחת שפה, כן, את השפה, במקרה זה עברית, אנגלית, לא משנה, לקחת השפה, ופשוט להשמיש אותה לצרכים פוליטיים, לשקר לאנשים בעיניים בלי שהם ישימו לב. אני מסכים איתו לגמרי, אני אגיד לך למה. כי מעון ראש הממשלה הפך פתאום לבלפור. נכון, זה כבר לא הפגנה, עושים מצור על הטרמינולוגיה הזאת. מצור על הבסטיליה, יותר מזה. כן, שכל הטרמינולוגיה הזאת מובילה למקומות מאוד מאוד לא טובים. כמו פה, ברור שתחסמו את רולצ'יד, אני זוכר, זה היה מוצאי שבת, פריים טיים בטלוויזיה, עושים 4 שעות, כי מה שרצוף, שידור חי רצוף. אתם יודעים מה, אני שואלת הפגנות ותיקה, מאז שהייתי ילדה. מאז שאת זוכרת את עצמך. כן. אפילו ההורים שלך, נכון? וההורים שלי, ויופי. עכשיו אני זוכרת את המפגינים, תמיד עומדים כזה עם המגפונים על הבמה, ואומרים, המונים עוד בדרך, והאוטובוסים זה, והם כאילו מעודדים את הציבור שוואה, אנחנו המונים. עכשיו, מי שעושה את זה בהפגנות האלה, זה לא המארגנים, זה התקשורת. הם עומדים והם מספרים שהמונים עוד בדרך באוטובוסים. זה הכי אוהב שכשיש מקרה אלימות, היה נגיד מקרה אלימות של אבן שהושלכה על שוטר, אז הוא, כן, זה הרס הפגנה כל כך יפה ושלווה. תחשבו על הפגנת ימין שהיו, שזה כמובן דבר מזעזע, כן, אלימות נגד שוטרים, שמניפים אבן, לא איזה אבן קטנה, ממש בלוק על שוטר,
אתם יודעים מה היה הולך פה? זה מעצרים את המעצרים של ההורים שלהם, והם היו מוצאים את הסבא שלהם מהקבר. אני רוצה שנגיד לך משהו על הנושא הזה, כי לסיום, כי היה תקיפת מפגינים בתל אביב, דבר נורא והיום, בסוף התברר שזה בכלל עוד אי ספורט, אני חיפש בגוגל כמה תזכורים יש את זה. היה באזור 70 אלף תזכורים. היה גם בדרום באזור נירים. אוקיי, סתכלתי את תל אביב. אבל הבלש, חיפשתי תקיפת בלש בירושלים. כמה תזכורים מצאתי? בערוץ 20 מלא. כן, משהו נידח איזה בסייד של ערוץ 20, וזה סייד, אגב, לא יודעים שעכשיו הוא נמצא עדיין בית חולים, מחכה לניתוח שלו, פקד איתמר אוחנה, אנחנו מאחלים לו אגב רפואה שלמה. וזה פשוט, אתה רואה שני מקרים של תקיפות, אחד כמעט מוזנח, ואחד כל הפעמים בתקשורת, כאילו, זה כל היום תוקפים פה מפגינים. אוקיי, אז דיברנו על סטנדרט לא אחיד בתקשורת, ולא אחיד באיך שמציגים הפגנות. עכשיו נעבור לעניינים משפטיים, תישאר, למרות שאתה לא שומע את השידור, אני אגיד לך מה קורה. איתנו עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, אז אנחנו על שתי פסיקות של, אנחנו שומעים אותך, כן? שתי פסיקות של בית המשפט. אחד זה לגבי יאיר נתניהו, שעוד מעט אנחנו נשוחח איתו כאן בטלפון. בית המשפט שלום הורה לו למחוק פרסום מהדף שלו, שבעצם פרסם את הכתובות של מארגני הפגנות, שכאילו אנשים בעצם ילכו להפגין מולם, אמרו לו להפסיק להטריד את, את מארגני ההפגנות. ואחר כך יש פסיקה דווקא לטובת מירי רגב בתביעה שהיא מנהלת נגד, בעצם בערעור נגד ערוץ 13 וספי עובדיה, והם מחויבים לשלם לה 150 אלף שקלים. בוא תתייחס למירי רגב, אחר כך ליאיר נתניהו. תראי, בהקשר הזה של מירי רגב, אני חייב לציין שיש להם מין הישגים לא מבוטלים בתביעות דיבה נגד אנשי תקשורת שמשמאל, ראינו את זה לא אחת, כולל נתניהו עצמו, ואולי, אולי, תמיד אני טועה, אולי ילמדו מזה את הלקח, אני לא בטוח, אבל צריך להבין שכל הנושא הזה של חוק איסור לשון הרע הוא דבר מאוד ברור. ברגע שאין טענת אמת דיברתי, ברגע שמתברר שכתב או אמצעי תקשורת, או לא משנה, אדם כלשהו משמאל, הוציא דיבתו של אדם רעה, והוא לא יכול להוכיח שהדבר הזה הוא נכון, יפסקו נגדו הוצאות משמעותיות, פיצויים משמעותיים מאוד. כן, אז בהקשר הזה רגב הוכיחה בבית המשפט, ושלושה שופטים קבעו שהיא צודקת, שבעצם הורידו 8 שניות מקטע ארוך שהציגו אותה באופן כזה שהיא כאילו העבירה כסף למקוריו של הדבר שמבחינת בית המשפט לא היה ולא נברא. טוב, זה הצד הטוב של בית המשפט בנושא הזה. לא, אז, אבל לא, עובדה שבסופו של דבר יש לא מעט הישגים בתחום הזה, כי כפי הצלחות שאמרתי בעניין הזה. בדיוק, מספיק שמשפט אחד או חלק מהתוכן שנאמר לא ניתן כן. להוכיח שהוא אוקיי, אמת. אוקיי, עכשיו בוא נעבור להחלטה אחרת. מהצד השני, בית כן. משפט שלום כאמור קובע שיאיר נתניהו צריך להוריד פוסט שהוא מפרסם כתובות של אחרים. מה אתה אומר על זה? בעיניי, מבלי לפגוע בכבודו של בית המשפט, אבל אני חושב שהשופטת טעתה פה, עשתה פה טעות בסיסית. קודם כל, אותם שלושה אנשים הם לא אנשים פרטיים. מדובר במייסדי עמותה, עמותת קריים מיניסטר, שהם קוראים להדחת ראש הממשלה, ובעצם מנהיגים קוראים קבוצה של אנרכיסטים. קוראים לעמותה חוזה חדש, כן, שבעצם זה החבר'ה שמנהלים את קריים מיניסטר. גם דרך אגב, השם חוזה חדש, לא משאיר מקום. כן. אני מנסה לומר, אגב, דבר פשוט. אגב, אלעד יניב גם מתוך העמותה הזאת. נכון. כן. נכון, אני רוצה לחדד נקודה שהיא משפטית, אבל הציבור יכול להבין אותה. הסיפור הוא פשוט. אם היה מדובר באנשים פרטיים, גם אז הייתי מביע תמיהה, משום שהמידע שיאיר נתניהו פרסם הוא מידע גלוי לכולם. יחד עם זאת, היה אפשר להבין את זה. משעה שמדובר באלה שעומדים מאחורי הפגנה של אנרכיסטים בכל רחבי הארץ, כל יום יש כמה עשרות עצורים, מנסים לפרוץ לבית ראש הממשלה. לכן לא ברור לי על מה מדובר כשהיא אומרת שמדובר באנשים פרטיים. אוקיי. ואני רוצה להוסיף עוד בוא תשמע, עצמו. כן, יאיר נתניהו, בנו של ראש הממשלה, איתנו, שלום יאיר. יאיר נתניהו, אתה איתנו לקו? אני שומע אתכם, כן.
יופי, עכשיו אנחנו גם שומעים אותך. בוא תן תגובה ראשונה שלך להחלטה של בית המשפט היום. אני מרגיש כמו בתוך ספר של ג'ורג' אורוול או של קפקא. זה פשוט כל כך הזוי מכל כך הרבה בחינות שאין איך לתאר את זה. אז בוא נתחיל לתאר מהעובדות. אני העליתי פוסט עם צילום מסך מעמוד של רשם העמותות. כל אחד יכול להיכנס בגוגל לרשם העמותות ולמצוא את זה. כל מי שרושם נרשם רושם עמותה ברשם העמותות צריך לרשום את השם שלו, את הכתובת שלו ואת הטלפון שלו, וזה גלוי לכל, זה הכללים, אוקיי? אני העליתי צילום מסך של זה וכתבתי זה האנשים שמארגנים את כל האנרכיה בארץ, מי שרוצה מוזמן לבוא למחות מתחת לבית שהם להפין, זה הכל. עכשיו אני רוצה להסביר, אחד מהאנשים, בוא נגיד שהשתמשת במטבע שאתה מכיר מקרוב. כן, הם נמצאים הרי בבלפור כל יום עד 2 בלילה, 3 בלילה, ממררים את חיי השכנים, שחלקם אנשים זקנים, חלקם עם ילדים וכו' וכו'. וכאשר יש וידאו של אחד השכנים שהוא עולה חדש מאמריקה, יורד למטה ומתעמת עם אותו אחד האנשים שעליהם מדובר, חיים שדמי, ואומר לו 2 בלילה, תלכו מפה, יש ילדים, הם לא ישנים. אז חיים שדמי אומר לו, תעוף חזרה לאמריקה. זה אותו חיים שדמי שצולם בווידאו קורא לרצוח אותי לא פעם ולא פעמיים, קורא לזרוק, וזה אותו אחד שצולם במלון וולדורף אסטוריה מארגן את ההפגנות. כן, אבל מה שמדהים הוא גם קרא, נכון, אם אני לא טועה, הוא קרא לזרוק רימון לבית ראש הממשלה. וחבריו, יאיר, אתה הופתעת מהפסיקה של בית המשפט היום? תשמע, כבר קשה להיות מופתע מהרמה שזה מגיע פה בארץ, וזה כבר באמת מתחיל להידרדר למקומות של מדינה טוטליטרית, והם מדברים דמוקרטיה, דמוקרטיה. אתה חושב שפייסבוק יחסמו אותך? אתה בעצמך חושש, יאיר? סליחה? אתה בעצמך חושש? בסוף אתה מתאר דברים מאוד קשים שנאמרים כלפיך, כלפי המשפחה. אני מגיש למשטרה, אני כבר לא זוכר כמה פעמים הייתי במשטרה בשבועות האחרונים, אני מגיש למשטרה שמו, אתה יודע, פוסטים מפורשים עם השם והכל, עם הלינקים, הכל גלוי של אנשים שקוראים לרצוח אותי, כלום, אף אחד לא נעצר, אף אחד אפילו לא זומן לחקירה. אותו חיים שדמי ממשיך להסתובב, ואני זה שבית המשפט קבע שאני זה שמקליד אותו, אותו חיים שדמי שקרה לרצוח אותו ואת המשפחה שלי ולדרוק רימון על בית ראש הממשלה. אני עוד לא החלטתי, אבל הנושא שחשוב לי להסביר, ולא רק הוא, זה כל חבריו לעמותה של אהוד ברק, קריים מיניסטר, שהם כתבו פוסטים לדוגמה, איפה שאתם רואים את יאיר נתניהו או אופניה נתניהו, תדווחו לנו למלשינון, לטלפון הזה, ואנחנו נבוא ונציק להם. זאת אומרת, אם אתם רואים אותם בבית קפה... אתה מרגיש מאוים? בוודאי, בוודאי. אבל אני רק מנסה להסביר לכם כמה זה הזוי. ביום חמישי בלילה, אני פרסמתי את הפוסט הזה, דרך אגב, ערוץ 13 פרסם את הכתובת של השר אמיר אוחנה, וקרא לכולם, בואו להפגנה שלו, ומתי אסור לפרסם כתובות של אנשים, הרי איך מתאמים הפגנות אם לא דרך לפרסם את הכתובת של המוצא ההפגנה? והם אומרים, זכות ההפגנה קדושה, זכות ההפגנה קדושה, אבל אסור להפגין. יאיר, מה שאתה עשית, כן. מה שאתה עשית זה הבאת לנו את האיפה ואיפה לפנים. תראי, זה כבר לא איפה ואיפה, ברגע שבית משפט עושה את זה, זה כבר לא עניין של התקשורת, זה כבר מפחיד. זה כבר מדינות שבהן בתי משפט מתנהגים ככה, זה מדינות שמאוד מאוד מפחיד. אז לאן כל המצב הזה הולך? עוד פעם, הסיפור היחיד היה שאני אתאר שוב בקצרה מה שהיה, אז יום חמישי העליתי את הפוסט, יום שישי הם הלכו לבית משפט, אמרו שאני מפחיד את המצב באנשים. המצב במדינה, אני לא יודע, מצב מפחיד, מצב מפחיד, ובדיוק השמאל שבוכה על סוף הדמוקרטיה ומזהה את ההליכים, אם אנחנו זוכרים את יאיר גולן, הוא צודק, רק שהוא לא מבין שזה הוא זה שגורם לזה, הוא זה שגורם את ההליכים לקרות פה, והוא זה שמביא את סוף הדמוקרטיה. יאיר נתניהו, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, ערב טוב, תודה. שרה, ברשותך עוד משפט אחד? אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. חזרנו.
חזרנו, ואנחנו עכשיו בעניינים הכלכליים, יונתן דובר. שזה היה צריך לפתוח את המהדורה בכלל, נראה לי, אבל עדיף לגמור את המהדורה. לא, אנחנו פתחנו את המהדורה עם הפגנת היום הולדת שיש מאחורה. של אלכסנדרה. אתם שמעתם את הטריק? חוץ מזה שאנחנו אוהבים אותם, וזה עמותה לניצולי שואה והכל, ואל תשכחו אותנו, וזה העמותה המיידית ל... הנה, תעזור להם. עמותה מיידית. עמותה לעזרה מיידית לניצולי שואה. יפה, אבל חוץ מזה אנחנו פשוט גילינו טריק. נגיד אתם רוצים לעשות חתונה בט"ו באב, ואתם רוצים יותר מ-20 אנשים, אתם קוראים לזה הפגנת חתונה. או אתם רוצים לעשות מניין, ואז אתה עושה הפגנה. אנחנו צינים כמובן, אבל יש פה פשוט חוסר היגיון מוחלט בהנחיות ובאכיפה, אבל שוב אמרנו עניינים כלכליים, ארז צדוק הפרשן הכלכלי שלנו, שלום. בוא נדבר קודם כל על התחזיות של משרד האוצר, שאומרות הקורונה וההשפעות שלה הוא העלייה. כן, קודם כל אנחנו מדברים על אבטלה שהולכת ועולה. תחזיות האוצר כבר מדברות על 15% אבטלה בסוף 2020. דיברו על 10% בתרחיש הפסימי. וואי, למה? מה? אתה מדבר כולל החבר'ה של הייצור החלב? בתרחיש האופטימי מדברים על 9.7, אבל בפסימי מדברים על 15%. מתי היינו בהתחלה של הקורונה? כמה אחוזי אבטלה? 4%. לא היינו ב4, היינו ב3.4%, שזה מוגדר כמצב של משק בתעסוקה מלאה. אוקיי, התחלנו מ3.4, עלינו קצת ל3.7 לפני ה... במדויק, כאילו לפני הקורונה. וביחד זה שער העולם, איפה אנחנו עומדים עכשיו? העניין הוא, תראה, העניין הוא כזה. היום אנחנו מדברים על 21.6. פחות מעניין אותי העולם, אני אגיד לך, האמת יותר מעניין אותי אנחנו. יחסית לעולם, אם אתה כבר שואל, אז נכון להיום, בכל מה שקשור לתוצר ולהבטלה, יחסית לעולם אנחנו במצב טוב. אבל בתחזית של ה-OECD, ל-2021 ו-2 אנחנו במצב יותר גרוע, הרבה יותר גרוע. ולמה? כי אנחנו לא מטפלים אלינו מנועי צמיחה בתוכנית הכלכלית. למעשה אין לנו אפילו תוכנית כלכלית, יש לנו תוכנית תמיכות וסיוע. ה-OECD רואה שאין לנו תוכנית כלכלית. מה זה תוכנית כלכלית? תגיד, מה זה מנוע צמיחה? לא, תוכנית כלכלית זה תוכנית שאתה בעצם כבר סוגר תקציב. אבל מה זה נגיד מנועי כלכליים? כן, אני אגיד לך. אך כרגע זה הכל מענקים, אנחנו יודעים איזה מענקים נקבל, אם זה לא בונים. 750 שקל. אני אגיד לך, תראה, מנועי צמיחה, זה יכול להיות הקלה על עסקים, תן לעסקים להתחיל לעבוד. מה שאנטי מנועי צמיחה זה לתת לאנשים חל"ת ודמי אבטלה עד יוני 2021, בלי לתת להם שום תמריץ לחזור לעבודה. בן אדם שעבד ב-10,000 שקל בחודש, מקבל להם 7,000 בלי לעבוד. רוצים אותו בעבודה בחזרה ב-10,000, הוא לא רוצה, כי ה-3,000 זה רק ה... לא כדאי לאנשים לבוא בכלל לרעיונות עבודה, בגלל שהם כרגע נמצאים בחל"ת, בדמי אבטלה וכו'. לא רק שלא כדאי להם, כשהעריכו את החל"ת ודמי האבטלה ליוני 2021, היו ביטולים סיטונאיים של רעיונות עבודה. אנשים אמרו, אני צריך את ההפרש הזה לשלם עכשיו לבייביסיטר, לקייטנות, לכל הדברים האלה, נשאר מה זה. מה אתה מציע? אז יש תחזית קודרת, מה עושים? מה שצריך לעשות זה קודם כל לשנות. אני הייתי בכלל מבטל את כל הדבר הזה, הולך אחורה, למרות שזה נראה רע מאוד, אבל צריך לתקן טעויות, ולא צריך לזרום עם טעויות עכשיו שנה קדימה. הייתי מבטל את דמי החל"ת והאבטלה עד יוני 2021, הייתי מתמרץ אנשים לחזור לעבוד, הייתי נותן רק למי שצריך. זה נורא נורא לא פופולרי לעשות כזה דבר, לבטל חל"ת ואבטלה עכשיו, כשאנשים באמת בחרדה קיומית. אז מאיפה הם קיבלו את הכסף שלהם? צריך שלטון שיש לו תמיכה מקיר לקיר. את לא מבינה כמה אנשים, כמה עסקים מחפשים עובדים ולא מוצאים. מנהלי חברות השמה, ראינו את זה בתוכנית הכלכלית שלנו בערוץ 20, מנהלי חברות השמה מדווחים, לא תאמיני, כמות העובדים שמחפשים היום עבודה, בהבטלה של 21.6%, לא שונה מהותית מכמות האנשים שחיפשו עבודה, כשהיינו ב-3.4%. איך? למה? כלומר, אין שום תמריץ לצאת לעבוד. אין שום תמריץ לצאת לעבוד. עכשיו, יותר מזה, אנשים גם עובדים בשחור. מלא אנשים עובדים היום בשחור. יום, יומיים בשבוע צריכים אותם, עושים את זה בשחור. עכשיו, גם אם לא מחזירים את ההחלטה, גם אם לא מבטלים אותה, אפשר לעשות שינויים. אפשר לתת לאנשים חלק מדמי החל"ת אם הם חוזרים לעבוד. לתמרץ אותם לחזור לעבוד. יש הרבה שיטות, אבל... שיחזור בחצי משרה ובעצם להשלים את ה... כן, אבל לא עושים את זה. עכשיו, יותר מזה, להקל על העסקים, להוריד רגולציה, לתת להם לעבוד. העסקים נענקים. אנחנו רואים עסקים נסגרים בגלל רגולציה היום, כי היא יושבת להם פה, וגם ככה קשה, ולפעמים זה הקש ששובר את גב הגמל. אפשר לקחת את המשבר הזה ולנצל אותו, לעשות טוב במשק,
לא עושים את הדברים האלה. כן, טוב, הם כל כך עסוקים באיכשהו לשרוד את הדבר הזה ולראות מי שווה ראשון, גנץ או נתניהו, זה קשה להם לעשות דברים שצריכים באמת מנהיגות והובלה. נתניהו לא נמצא, אני חושבת, במקום שהוא היה במשבר הכלכלי הקודם, שהוא אמר, אני אקבל ביקורת, אני יודע לאן אני הולך, הוא מרגיש פחות בטוח. אנחנו לא נספיק לדבר על התקציב, אז תודה רבה. אבל אני בטוח שהוא ידבר על זה בהמשך. ארץ צדוק, כפרשן כלכלי, תודה רבה. תודה, ועכשיו מצטרפת אלינו אורחת נוספת. לא הרבה אנשים יודעים, אבל אוטוטו, יום אחרי רביעי, לכל הגברים שלא תשכחו, מגיע ט"ו באב, חג האהבה. יפה שאתה מזכיר לכל הגברים שלא השכיחו. אני אומר, אני רק אשכח את זה, אשתי לא תסלח לי. חבל, מה שנקרא. כן, אבל זה לא רק יום אהבה. ליזי המאירי, חברה בארגון שוברות שוויון. שלום. ערב טוב. מה זה שוברות שוויון? שוברות שוויון היא תנועת נשים שקמה כדי להשמיע כל נשי אחר שכבר לא שומעים. יש את ארגוני הנשים שאיכשהו הם גם מזוהים עם השמאל הרדיקלי, והן מתיימרות להשמיע את כל הנשים כולן, אבל הן ממש לא מייצגות אותנו. השוברות שוויון זה בעצם להשמיע את הקול של הנשים הימניות? לא רק ימניות, אבל זה לא רק ימין, זה מגלם בתוכו המון ערכים. פשוט הארגוני שמאל, זה גם שמאל, אבל זה קצת שמרנות מול ליברליות בתוך שנכנס לתוך המוסד המשפחתי, אפשר להגיד את זה ככה? לגמרי. אז את לא פמיניסטית? אני לגמרי פמיניסטית, אבל זה העניין שהן מציגות את הפמיניזם באור אחד ובכל אחד, ואנחנו באנו להשמיע עוד קולות. יש עוד קולות שלא נשמעו עד עכשיו. מה זה הפמיניזם שלך? נגיד, איך הוא מתבטא? הפמיניזם שלי הוא מכבד כל אישה באשר היא, גם אם היא עקרת בית, והפמיניזם הרדיקלי דחף בשנים האחרונות רק את העניין של קריירה, ואם מישהי עקרת בית, אז זה גם מישהי שראוי לתת לה את הכבוד. הן לא מקבלות את הכבוד, הם, כל הנושא של מגדר, טשטוש זהויות, ארגוני השמאל מטשטשים את הזהות, אנחנו אומרות, אנחנו נשים ואנחנו גאות בזה. אני לא חושבת שמקומי במטבח, אבל אני גאה להיות אישה ואני לא רוצה להיות גבר, ואני לא רוצה להיות יותר גבר מגבר. אוקיי, אז איך זה בא לידי ביטוי? אנחנו רצינו שנקשור את זה גם לט"ו באב, איך את עושה את הלינק? אנחנו כמובן מקדמות את ערכי המשפחה, מול מה ששמענו בשנים כבר לא נאה ולא יאה בכלל להגיד שמישהי רוצה להקים משפחה, אז בכלל לא בתודעה, לא בערכים שמחנכים להם. אתה שומע בלימודי מגדר לגבי אימהות, את העובר כטפיל, כלוב האימהות, וגם אני עצמי, אני חייבת להגיד שאני באתי מהמקום שאני הייתי, אני קורבן של התרבות הזאת. את פמיניסטית ברדיקלית בעבר? אני לא רציתי להתחתן. כאילו, גבר זה היה, מי צריך גבר? אני אסתדר לבד. ופתאום יום אחד התעוררתי, ואופס, אני בת 40, בלי זוגיות, בלי ילדים. קראתי את סימון דה בבואר, שאמרה שילדים זה מכשלה לקידום. אנחנו בשוברות שוויון מנסות לשנות תודעה, שזה דבר ממש קשה. אנחנו מארגנות כנסים, חוגי בית, מפגשים עם חברי כנסת. אז אם אני מנסה לזקק, כי אני תראי, אי אפשר להגיד הפמיניזם זה דבר אחד. כמו שאת אומרת, אני פמיניסטית, אבל אני תומכת בערכי המשפחה, וגם אי אפשר להגיד שכל הפמיניסטיות חושבות שאישה, כל המהות שלה זה רק קריירה ולא טוב שתהיה במשפחה. אני חושבת שיש פה איזה מנעד. אז מה חשוב לכם להעביר בשוברות שוויון? בפוזיטיב, כן, אבל ברור לנו שאת הקול שלנו לא שמעו עד עכשיו. הנה, בגלל זה אנחנו יודעים איך את הקול הזה עכשיו. עכשיו חשוב לנו לחדד את הזהות הנשית ולהיות גאות בזהות הנשית, להעצים אותה. כן, לחדד את הזהויות. לא סתם קראנו לעצמנו שוברות שוויון, כי אנחנו אומרות, נכון, אנחנו שוות לגברים בכל, אבל אנחנו עדיין שונות אבל שוות. אל תהפכו אותנו לגברים. ואנחנו כן רוצות שיקדמו היום בבתי הספר, יש חינוך מיני, אבל אין חינוך למשפחה. ואין כבר זה לא בשאיפה או בתודעה של נערה היום להתחתן ולהקים משפחה, וזה ההמשכיות שלנו. אני חושבת ש... מזל טוב, רגע, זה ט"ו באב. אתם תעשו הפגנת חתונה, כי זה מה שרץ היום. כי לא מאשרים חתונות, רק עד 20 איש. והפגנות, את יכולה לעשות 15,000, אף אחד לא יגיד כלום. כן, בדיוק. אבל אני חושבת שיש לכם קרקע די טובה לעבוד בה, כי אם אנחנו מסתכלים על המשפחה הישראלית, היהודית,
היא הולכת אל עבר ארבעה ילדים בממוצע, גם במשפחות לא דתיות. יש משהו ב-DNA היהודי, האימהי, שכן מחפש משפחה, ואולי זה פשוט לחזק את מה שכבר קיים. אז אם יורשה לי לחדד, קודם כל אנחנו בתנועה, אנחנו גם חילוניות וגם דתיות, וזה אפילו לא רק ביהדות, בטח שזה ביהדות, זה המצווה הראשונה, פרורבו, אבל גם אפילו מי שלא מאמין בדת וכלום, האבולוציה, מי שקרא את הספר הגן האנוכי, כל הקיום האנושי, האבולוציוני, מדבר על המשכיות. ואם לא יהיה משפחה, אז לא תהיה המשכיות. אין, נפלא לסיים ככה לטו באב, תאמיני לי. ונעבור גם לנימה רומנטית. כן, טובים השניים מן האחד, זוגיות זה דבר נפלא. גברים הם לא אויבים, אתם הבעלים שלנו, אבות שלנו, הילדים שלנו. המשלימים, המשלימים. המשלימים. אנחנו מדברים באמת על המינים כמשלימים, ולא חרחור של מלחמת מינים. והיופי שבזוגיות יחד עם עברי לידר פה ברקע ששר את זה, ויש לנו מוזיקה מאחורה, כן. והכל רומנטי, ואנחנו מסיימים את השעה הזאת. תודה רבה לך ליזי המאירי, ותודה רבה גם לך יונתן דובוב על השעה שאיתנו.